אתם רציניים איתי? אתם רציניים איתי? הכל רק לא זה. My God, I think so many side, I wait in time, can't do a fight. מה קורה אנשים וברוכים הבאים למשחק ששבר את הקופות בעולם מול המשחקי החשיבה, האייסי טאוור. האייסי טאוור זה משחק ש... משחק של גמד קופץ. אנחנו יודעים את זה. למה קוראים לזה האייסי טאוור? אבל מי שצפה בהצעה פשע המשחקים, האייסי טאוור, 1 ו-2, יכול להבין שאני לא כאן בשביל זה. אני כאן כדי לתת לזה ביקור. מה זאת אומרת? לתת לזה ציון. אוקיי. אני מרוכז. אני מרוכז. אני מרוכז. אני מרוכז. אני מרוכז. בטח שאתם בטח שואלים, מאז שעשיתי את הצד האפל של האייסי טאוור, איך עדיין לא עברתי את זה? כי אני צריך להגיע לחומה. מה זה חומה? 20 מטר מעל פני האדמה. 20,000 מטר. אוקיי, איך אני עושה את זה? אוי, איזה ניצול. מגניינת. לא רואים את זה בסרטון, כי אני יודע שאתם לא כל כך רואים את זה, למה המצמה שלי היא חד רבה. חד רבה. טוב, דימה, קדימה. למה הקול שלו תמיד מזכיר לי את הצד האפל? וגם לפי הלחץ... וואי, וואי, איזה קטע, אני עכשיו עולה למאסטיקים. אם היה אפשר להתחיל הכל מההתחלה, הייתי מראה לכם איך זה יותר קשה להשיג את המתכת הזה מאשר להשיג מאסטיקים. כי זה להגיע לעצמות. שזאת אומרת שצריך לעלות כמה בלוקים. כמו שאתה שמור את הבלוקים, ככה לשמור בלוק אחר זה בעיה גדולה. דוגמה, כדי להשיג את הקרח צריך להגיע אליו. כדי להשיג את העץ צריך להגיע למתכות. כדי להשיג את המסטיקים. להשיג את המתכות צריך להגיע לעצמות. כדי להשיג את המסטיקים צריך להגיע לחומה. להשיג את העצמות צריך להגיע לעננים. כדי להשיג את העשב צריך להגיע לקשת. אבל כדי להשיג את כל שם צריך להגיע לקשת יותר מפותח. זאת אומרת יותר גדולה. ולמה זה נראה לי שהוא הולך כזה כאילו אסטרונאוט? אוקיי. למשחק הזה יצאו שתי גרסאות, ביניהם אייסי טאוור 1 ו... יצאו הרבה גרסאות, גרסת הפייסבוק, גרסת הטלפון, אבל הגרסאות שנשארו, שצריכים להיות, זה אייסי טאוור 1 ואייסי טאוור 2, שהן שתי הגרסאות הראשונות. הגרסה החדשה זה אייסי טאוור 2, שהיא יכולה להיות בכל מיני. אייסי טאוור, הגרסה השלישית עדיין לא נוצרה, אבל אני מקווה שהם יצאו את הגרסה השלישית. כי אייסי טאוור זה המשחק הראשון בין הראשונים, שהיה צריך לעלות, הראשון שהיה צריך לעלות בו 20 קומות. במקום השני יוצא זה אייסי טאוור 2 מבחינת הגרפיקה. הגרפיקה הראשונה כאילו זה אינדי גיים, אבל נסתדר עם זה. אמייזינג, שלא הזכרתי אותם, שאם אתה מחזיר את המילה שלהם לאמייזינג יוצא מרדריה. מה זה מרדריה? סוג של מרדריה, שזה אומר מרדריה. אתה מרדריה, אתה רוצח. אתה מרדריה, אתה מרדריה. הוא אומר, הרוצח אתה. זה אומר, אתה הרוצח? כן. אוי, אני לא יכולה לעשות עוד ביקורת, רק שתדעו, במשחק הזה יש כל מיני. הדוגמה
יש את המשחק הזה אפילו בפלייסטיישן סופ, סוני פלייסטיישן, פלייסטיישן. מראים לכם כאן את כל החוקים. כששחקן יכול לקפוץ ברגילות, יכול לקפוץ גובה קצת יותר גבוה של בלוק, של אוטוב, לא. אז כן, אייסי טאוור מקבל, מקבל 8 מתוך 10. למה 8 מתוך 10? למה כי יש איזה שיר חופר שלא מפסיק עד שאתה יוצא מהמשחק. בזמן היתרון של סיום המשחק הוא ממשיך אבל להיחלש. אז כן חברים, כן היה עוזב בפרק הבא יצא על הגרסה האחרת, על עוד גרסאות. מוי, זה קורה, עוד גרסאות. ביי.